הזה? מה אני אלבש? את הכובע המפורסם שלך. איזה כובע? לא. כובע הציידים. חכה רגע, זה אי אפשר בלי הכובע הזה. דן קטנה? דן, דן, אם יש לך לב חלש, זוז הצידה. דן קטנה? חבלז. אהבת את זה, גם את הגרביים, גם את הגרביים. יש לי משהו דומה, לא כזה. רגע, יש לי רק את החלק התחתון. רגע, גם את הגרביים. בנה, זה שודד, זה שודד הלילה. הוא יוצא לשוד, הוא לא הולך לגלוש. תן קטנה. מה זה, זה טרמי הדבר הזה? בוודאי. תן קטנה, יש לי עוד משהו אחד קטן לגלוש. כמו שאתם רואים, דודו שולט ברזי האופנה. אהבת את זה, כל שחור. אהבת את זה, אה? אני אוהב אדום. אני נראה כמו איזה סקובה דייבר. איזה דובה דייבר. טמבל דייבר, אתה נראה לא סקובה.